כמו הים, כמו הלב היה. מרקו, אתה עדיין פה. כבר שבוע אתה מתנחל מול הטלוויזיה. אין לך איזו אימא לחפש. מה אכפת לך? מה, עולה לך כסף? הוט מזמינה אתכם להנות מקיץ של מגוון תוכניות ללא תשלום בהוט VOD יאנג. רינת בשירי עוזי חיטמן, הפיג'מות, פופ ספוג, ארתור, דורה ודיאגו ללא תשלום. להצטרפות חייגו כוכבית 6900. הוט. תענה מכל רגע.